היי, שלום לכולם וברוכים הבאים, מה שלומכם? היום אני שמח להכין מאכל שהוא מגיע מהמטבח הרומני או האיטלקי. כל אחד יכול לטעון לזכויות עליו, אבל הוא מוכן מקמח תירס וקוראים לזה פולנטה. אני נתתי לו את הגוון האישי שלי ובואו תראו מה יצא לי. אנחנו מתחילים עם חימום של שתי כפות שמן במחבת להבה בינונית נמוכה. אחר שהשמן יתחמם אני מוסיף אליו חצי בצל שקצצתי דק ושלוש שיני שום לא גדולות במיוחד, ואני מערבב. אני מתגן עד הזווה קלה. אגב, המנה הזאת היא מנה לזוג. כמובן שאם אתם רוצים להכין למשפחה שלמה אז תכפילו כמויות. שהבצל יזיב אני מוסיף בערך 5 פטריות צ'מפיניון או פורטובלו קצוצות ושתי תאנים שקצצתי, אני מתגן אותם ביחד במשך מספר דקות, 3-4 דקות, לא צריך יותר מזה עד שהכל מצטמצם. תאנים נמצאות עכשיו בשפע בשווקים, הן בשלות, הן טעימות, הן עסיסיות, הן מתוקות ואפשר לשלב איתם אותם בלא מעט מתכונים. אחר כ-4 דקות של טיגון, תראו איך העסק פה גם מתקרמל, כי התאנים מפרישות סוכר ומצמצמות לנו כאן את כל העסק. אני מוסיף כוס עגבניות מרוסקות, מערבב, תהיה לנו גם חמצמצות וגם מתיקות במנה הזאת, ברוטב הזה, כיף גדול. אני מוסיף אורגנו ככה וגם בזיליקום ככה. ומכאן אתם מבינים שהכיוון שאני לוקח את המנה זה הכיוון האיטלקי יותר. אני מעביר ללהבה נמוכה, אני מוסיף קצת מלח, גג חצי כפית, גג. אפשר לטעום ולראות אם רוצים להוסיף עוד משהו. אני החלטתי פה לא להוסיף פלפל פלפל שחור. זהו, אני נותן לזה להתבשל ככה במשך כ-10 דקות, רבע שעה. אם זה מסמיך מדי תוסיפו מים. בינתיים נכין את הפולנטה. אוקיי, לסיר אני שופך 3 כוסות מים קרים, ממש מים קרים מהמקרר. וחצי כפית מלח. אני מערבב מעט ומתחיל להוסיף תוך כדי בחישה כוס של קמח תירס, לא משנה מאיזה סוג, מה שיש לכם בבית. לאט לאט, כל פעם עוד קצת. ככה אני בוחש ובוחש ובוחש ומוסיף בהדרגה. הבישול במים קרים דרך אגב מבטיח את זה שלא ייווצרו לי גושים. אתם רואים שאין לנו גושים, כבר הוספתי בערך חצי מהכמות ואני בהדרגה מוסיף את כל השאר. את כל קמח התירס ואני ממשיך לבחוש כל הזמן, בוחש ובוחש, כאמור הלהבה בינונית נמוכה. בהמשך אם אתם רואים שזה מראה סימנים של הידבקות, מה שלא אמור לקרות אם אתם תבחשו כל הזמן, פשוט תורידו ללהבה נמוכה. אז כשזה מתחיל להסמיך אפשר לתת לזה קצת ערבוב והפוגות. בינתיים אתם יכולים לראות כאן את הרוטב שלנו שמתבשל לו ומצטמצם. שוב, אם הוא מצטמצם יתר על המידה תוסיפו מים. אחר כ-10 דקות אתם רואים שהמים כמעט נספגו כליל, התערובת מתחילה להסמיך, אבל אני ממשיך לבחוש מדי פעם. את הרוטב
נמצא כאן, כבר מוכן, אני יכול לחבות את האש, הוא יחכה לנו. כעת הפולנטה כבר ממש סמיכה, אבל אנחנו לא מניחים לה, אנחנו ממשיכים להרבב. אנחנו רוצים שהיא תהיה ממש ממש רכה ומבעבעת. כשזה יקרה, אני אקרא לכם שוב. זהו, פולנטה מתחילה לבעבע, תראו את דרגת הסמיכות שהגיעה אליו. אני לא יודע אם אתם מצליחים לשמוע, אבל מדי פעם היא עושה כאילו כמו, סליחו לי על הביטוי, הפוקים קטנים כאלה. וזו הרמה שאליה אנחנו רוצים להגיע. תראו כמה שהיא סמיכה. הנה, אולי ראיתם עכשיו. וזהו, וזה הזמן לחבות את האש, הפולנטה שלנו מוכנה. להערכתי זה לקח בערך 20 דקות, משהו כזה. שוב, אני מראה לכם את דרגת הסמיכות שלה. בואו נהיה רגע בשקט ותראו. אתם שומעים? זה הביאבוע שאותו חיפשתי, אני מחבט על האש. נעביר כעת את הפולנטה לצלחת הגשה, אפשר להעביר בצורה כזאת. להערכתי גם שלושה אנשים יכולים לאכול מזה, זה מאוד ממלא. תראו כמה שזה סמיך, אתם רואים שום דבר לא נדבק לסיר. זה בזכות זה שהתחלנו עם מים קרים, לא נוצרו גושים, ובזכות זה שערבבנו כמעט כל הזמן. כעת כל מה שנותר לעשות זה פשוט לפזר את הרוטב מלמעלה. תראו איזה יופי, זה משתלב. פשוט נהדר. רוצה שעוד יראו קצת את הצהוב של הפולנטה. זהו, ומלמעלה אני מקשט עם בצל ירוק קצוץ, והפולנטה שלנו מוכנה להגשה. זהו רבותיי, פולנטה בניחוח איטלקי עם תאנים ופטריות, מה צריך עוד? תודה רבה לכם על הצפייה, המתכון יהיה כרגיל בתחתית הסרטון, ולהשתמע בסרטונים הבאים.